מרוץ על הפיר. אנחנו נאסוף את האנשים. ומהר לא יבוא אל מוחמד, מוחמד יבוא אליו. בואו נלך למצוא את האנשים ונביא אותם אל המרוץ. קדימה! הוא בא לרוץ. נכון? את רוצה לאחל משהו לכבוד הרצים? בטח שהרצים, אולי גם לחדים שלי שם. בהחלט הם שם. כן. נפלא. שיהיה להם רק טוב ורצחים, מה? שכולם יחזרו בשלום. כולם, זה חשוב. זה חג נהדר, זה חג האור. ונזכר בימים הטובים שרצנו. מה אתה אומר? בוא נאחל לכל הילדים שימשיכו במסורת. הלוואי. יחי. בשביל זה אנחנו פה. יחי האור. יחי האור. כן. אתה יכול לשיר. בנו חושך לגרש. כל אחד אור קטן וכולנו... אור איתן. זה הכל. נו, יותר מזה. לא צריך. לא צריך. יגל! וואו! חג שמח וכל דבר שהוא מבורך ולזוגות הצעירים ולילדים שלהם שעדיין ישימו לב שהחגים שלנו יתקיימו בעידן הזה של כל המתירנות והכל חשוב מאוד מאוד, מאוד. לתת לילדים שלנו חינוך קצת יותר נורמלי כמו שלי נתנו למשל ולהקנות להם את החגים וכל דבר שעושים מבורך בכיף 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 נפלא. שיהיה לכם באמת בהצלחה ותמשיכו הדור הצעיר לעשות הרבה פעילויות באמת, כל החיים. זה חג שמח לכל הכיוון, תפרי ריבה. חג שמח. חג שמח לכל בית שדות ים, מרוץ חג אורים, מרוץ לפיד שמח ופורה לכולם. חג מרוץ הלפיד שמח, חג חנוכה. נכון, עוד שמות? אורים. חג אורים, חג פח השמן. גבורה. לכבוד מרוץ הלפיד שיערך מתי? ביום חמישי. ביום חמישי בעזרת השם בחנוכה אני מאחל לכולם שירוצו בכושר קרבי ויסיימו את המרוץ ובהצלחה לכולם. חג שמח. אני צריך אותך. אהובי. לא, עכשיו לא. מילה למרוץ הלפיד? מה? מילה למרוץ הלפיד? מילה לא, כי מחכים לי, אני מאחל. אין בעיה. שיהיה לכולם בכלל שמח, ובחג הזה עוד יותר שמח. ואני מברך את כל אלה שרצים את מרוץ הלפיד, שיקבלו הרבה תאבון ללביבות בסוף המרוץ. הם יקבלו. רק בריאות. בנות, תעזרו לי רגע, איזה ברכה יפה. איזה ברכו. חבר'ה, כרגיל אני בליבי איתכם, לעולם לא ארוץ, אבל אני אחכה לכם עם סופגניות. יאללה, נקודת הסיום. פה יערך הטקס החגיגי של הדלקת כתובות האש המסורתיות. נפגוש אתכם כאן ביום חמישי, מזיעים ומיוזעים, אך עם זאת מרוצים. שיהיה לכולנו חג שמח.